בשבוע שעבר, באופן תקדימי, קבע בית משפט צבאי כי גם שוטרים וחיילים מחויבים למנוע בנייה לא חוקית בשטחים, בין אם מדובר בבנייה יהודית או פלסטינית. פסיקה זו על השוויוניות שבה היא יוצאת דופן במיוחד לאור המציאות השיפוטית המעוותת המתקיימת בשטחים כיום, כפי שהסביר עורך דין מיכאל ספרד בהרצאה שנתן לאחרונה לפני הקרנת הסרט שלטון החוק. מדיני הכיבוש קובעים שהכוח הכובש מקבל לידיו את כל סמכויות השלטון שהיו לשלטון שניגף על שלושת רשויותיו. כלומר, המפקד הצבאי של השטח הכבוש בין לילה, במצוות המשפט הבינלאומי, הופך להיות המחוקק, הרשות המבצעת והרשות השופטת. לכאורה ברור ופשוט, אך נוכחותן של ההתנחלויות היהודיות בשטח מסבכת את העניינים. בשטח הכבוש יש לא רק פלסטינים, יש עוד אנשים. ואותם אנשים לכאורה אמורים להיות כפופים לאותו חוק, כי הם נמצאים באותו שטח. והעיקרון מספר אחד של משפט מודרני בניגוד למשפט עתיק, הוא שמשפט הוא טריטוריאלי ולא פרסונלי. אבל שם בגדה, החוק שחל עליכם תלוי ואם אמא שלכם יהודיה או לא.